שלום וברכה לכולם, שבוע טוב ומבורך לכולם, שיהיה לכולנו שבוע נפלא ושמח, שנזכה לעשות רצון השם מתוך שמחה ובריאות הנפש והגוף. אנחנו בסייעתא דשמיא מתחילים השבוע פרשת חוקת, פרק י"ט פסוק א', וידבר השם אל משה ואל אהרון לאמור, זאת חוקת התורה. אשר ציווה השם לאמור, דבר אל בני ישראל, ויקחו אליך הפרה אדומה תמימה אשר אין במום אשר לא עלה עליה אור. של רבנו אור החיים הקדוש, למה כתוב זאת חוקת התורה? למה לא זאת טהרת התורה? למה זאת חוקת התורה? מה התורה רוצה לנו בחוקת התורה? אלא מה תגידו, אומר רבנו אור החיים הקדוש, שרוצים להגיד לנו שצריכים ללמוד תורה מתוך טהרה? גם זה לא, לפי כל השיטות, גם מי שאוחז שתורה צריכים ללמוד בטהרה, אוחז שטמאי מת מותר להם ללמוד תורה. אז למה כתוב זאת חוקת התורה? אומר רבנו חיים בן רבי משה בן עטר, רבנו אור החיים הקדוש, זכותו תגן עלינו וכל ישראל, אמן. אנחנו עם ישראל, כתוב ברמב״ם, רק בעם ישראל שייך העניין הזה של טומאה שמתמים ולא בקוטי. למה? מה ההבדל? בגלל שמה שעשה אותנו מופרדים מכל העולם זה באמצעות התורה. זאת חוקת התורה. התורה היא זו שהבדילה בין עם ישראל לכל העמים. ולכן הטומאה שייכת רק אצל יהודי ולא אצל גוי. גוי מת, אין לו תומה כמו שיש ליהודי. למה? אומר האורחיים הקדוש, למשל, למה הדבר דומה? אדם יש לו שני כלים, כלי אחד של דבש, כלי אחד מלא זבל. שניהם מתרוקנים, איפה באים יותר זבובים? ברור של הדבש. אומר רבנו האורחיים הקדוש, יהודי, שקודם כולו תורה, קדושה, מצוות, כל החיים לומד תורה, מקיים מצוות, התומה לא יכול לדבק, לא יכול לדבק בו. יש לו תורה. אבל ברגע שהוא נפטר, והתורה, הנשמה עולה למעלה, נשאר רק הגוף, אז כל התומה רוצה להידבק בו, כי זה היה מה שנקרא החבית המלאה, מלא תורה, מלא מצוות, ולכן דיני תומה ותרה נמצאים דווקא אצל יהודי, ולא אצל גוי. וזה אומר את התורה, מסביר רבנו אור החיים הקדוש, זאת חוקת התורה. למה זה חוקת התורה? בזכות זה שקיבלנו את התורה, זה עשה אותנו מובדלים מכל העמים, והביא לנו גם את העניין הזה, של הטומאה והטהרה. שמזכנו לעובדו בלבב שלם, שנזכה לעשות רצון השם מתוך שמחה ובריאות הנפש והגוף, שיהיה לכולנו יום טוב ומבורך, שבוע טוב ומבורך ובשורות טובות.